שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על השאלה מי ברא את העולם? מי ברא את העולם? ולא ניכנס עכשיו לתשובה לשאלה מי ברא את העולם, תכף נסביר בזה איזה עניין, אבל אני בעצם רוצה לדבר על הקשר הלוגי ועל השקר ועל האמונה שיש בשאלה מי ברא את העולם. אפילו השאלה מי ברא את העולם, השאלה כשעצמה היא לא לגיטימית. וכמובן שיש פה כל מיני, הדברים כבר נאמרו לפניי, אבל נאמרו בכל מיני פרספקטיבות, אז אני אתן פה נקודת מבט. אז האתאיסטים הקלאסיים הליצנים אומרים, למה הדתיים אומרים מי ברא את העולם? שישאלו, איך נוצר העולם? מי אמר שהעולם נברא? והם כל הזמן מתחילים להתווכח איתם, האם העולם נוצר, האם העולם נברא, וכו' וכו'. שזה כמובן דו שיח של חרשים משוגעים. אבל יש פה, שעליו מדבר כמובן בפעם אחרת, אבל יש פה דבר אחר שצריך להתבונן עליו. ברגע ששואלים האם העולם נברא, יש פה בעצם הנחת יסוד שגויה. וההנחה היא שהיה זמן שבו העולם לא היה קיים. מה זאת אומרת? כאשר אומרים שהעולם נברא, בעצם אומרים בתוך זה עוד אמירה, אומרים תדע לך שהעולם עצמו לא תמיד היה קיים, הוא לא היה קיים כל הזמן, ואומרים לך, אתה יודע, עכשיו יש עולם, ואז אומרים לך, איך נוצר העולם? איך נברא העולם? האם העולם נברא בצורה מתוכננת? האם הוא נברא בצורה אקראית? ומתחילים להתווכח ויכוחים מכאן ועד הודעה חדשה. אבל הדבר הבסיסי ששוכחים, שאין שום הוכחה בעולם לכך שהעולם לא היה קיים מאז ומעולם. ותכף נסביר את השיגעון של של אלה שחושבים שהמפץ הגדול זה הוכחה שהעולם לא תמיד היה קיים. תכף נסביר את העניין. בכל מקרה הנושא הוא פשוט. מי ברא את העולם? השאלה הזאת היא שאלה לא חוקית בעלילי. שאלה שיש בתוכה אמונה. אמונה שהעולם לא כל הזמן היה קיים, ואז אתה שואל מי ברא את העולם? הרי מה אומרים הדתיים? הדתיים אומרים מי ברא את העולם? אלוהים. ואלוהים מי ברא אותו? הוא כל הזמן היה קיים. מה אומרים החוכמולוגים של המפץ הגדול. מי ברא את העולם? המפץ הגדול. מהמפץ הגדול נהיה העולם. ומה שהיה לפני המפץ הגדול, מי יצר את זה? זה כל הזמן היה קיים. מה שהיה לפני המפץ הגדול זה כלום, זה תמיד היה קיים. זאת אומרת, שמה הם שוכחים בדבר הבסיסי ביותר? שאולי גם העולם כל הזמן היה קיים. ועכשיו בעצם נסביר מה האמת, כמובן שיש בזה הרבה דברים עמוקים, אבל אני רוצה לתת כיוון למחשבה לגבי הנושא של מי ברא את העולם. התשובה לשאלה מי ברא את העולם היא שהעולם תמיד היה קיים, ואני אסביר למה אני מתכוון. הכוס הזאת לדוגמה, כן, הנה כוס, היא לא תמיד הייתה קיימת. היא פעם קיימת, פעם לא קיימת, לפחות לא בחוויה הסובייקטיבית שלנו. אנחנו כבני אדם חווים שיש מציאות שיש בכוס, יש מציאות שאין בכוס, יש מציאות עם ויש מציאות בלי. אותו דבר לדוגמה לגבי כדור הארץ. כדור הארץ יכול להיות שהוא כל הזמן היה קיים ויכול להיות שלא. ואז המדענים יגידו שלא ויש כאלה שיגידו שכן וכו' וכו' וכו'. האם יש הוכחה מדעית, הוכחה מדעית לכך שכדור הארץ לא כל הזמן היה קיים? התשובה היא שלא. מה זאת אומרת שלא? הרי לפי תיאוריית המפץ הגדול, כדור הארץ הוא לא כל הזמן היה קיים. היה המפץ הגדול והניע כדור הארץ, כן? אחרי 14 מיליארד, לא משנה כמה שנים. אבל האם, כאשר אתה מתבונן בזה, השאלה הנשאלת היא, האם יש פה הוכחה לכך שהדבר הזה קרה, כן או לא? והתשובה כמובן היא שלא. המדע היא מסוגל להוכיח לדוגמה שהיקום מתרחב, שהיקום מתפשט וכו' וכו'. אבל האם המדע מסוגל להוכיח שלפני 10,000 שנה, שלפני 20,000 שנה, שאז, לפני 20,000 שנה, שחוקי הפיזיקה היו כפי מה שהם היום, האם המדע באמת מסוגל? כי המדע, מה בעצם עושה המדע? המדע עושה תצפיות מסוימות, מהם מסיק מסקנה ומשליך אותה על כל רצף ציר הזמן, ומכך הוא מסיק שהיה מפץ גדול. אבל האם אפשר באמת להוכיח שחוקי הפיזיקה מאז ומעולם היו כפי מה שהם היום? התשובה היא שלא. לא רק שלא, אלא שגם המדע אומר שחוקי הפיזיקה לא היו במשך כל הזמן כפי מה שהם היום. מה שאני בעצם בא לומר, שאין שום דרך, אין שום הוכחה מדעית
לכך שכדור הארץ שלנו לדוגמה לא היה קיים כל הזמן. אין הוכחה. אפשר לעשות חישובים וכו' וכו', אבל תמיד זה בסוף הנחה. אתה מניח שאם הוכחת שככה וככה וככה, אז כנראה שכדור הארץ, אבל האם ההוכחות עצמם הן מוכחות או לא מוכחות? ואני אסביר אותם למה. כי גם אם יביאו חישוב מתמטי שמוכיח שלפי חוקי הפיזיקה של היום, זאת אומרת שכדור הארץ לא כל הזמן היה קיים, זה גם כן לא הוכחה. למה זה לא הוכחה? כי יכול להיות שלפני 10,000 שנה חוקי הפיזיקה השתנו. לפני מיליון שנה חוקי הפיזיקה השתנו. כל יכול להיות. למעלה זה אומר שאין הוכחה לוגית לכך שכדור הארץ לא כל הזמן היה קיים. ואף על פי כן, עכשיו נאמר לצורך העניין, שכמו שכוס מים יכולה להיות קיימת, יכולה לא להיות קיימת, נאמר לצורך העניין שגם כדור הארץ, נגיד שנצליח להוכיח שכדור הארץ לא כל הזמן היה קיים. למה בכלל להתווכח? בוא נגיד, כן, כדור הארץ לא כל הזמן היה קיים. אף על פי כן, מה שכל הזמן היה קיים, זה מרחב המקום והזמן. ואני אסביר מה זאת אומרת. הכוס היא חלק מהחדר, החדר הוא חלק מהמדינה וכו' וכו'. וכל דבר זה חלק מדבר אחר גדול יותר ממנו. עכשיו, כל הדברים כולם, בסופו של דבר, הם חלקים מתוך המקום והזמן. עכשיו, מי שיתבונן על שתי הישויות האלה, שקוראים להן מקום וזמן, יראה, שהמקום הוא אינסופי במרחב שלו, למרות שיש כאלה שאמרו אחרת, זכותם לומר אחרת, אבל מי שטיפה מפעיל את הקודקוד, מבין שהמקום הוא אינסופי. אתה יכול לומר שהמקום שיש בו חמצן לדוגמה הוא סופי, שהמקום שאפשר לנוע בו מתחת למהירות האור הוא סופי, לא משנה איך שרוצים הגדירו את זה, אבל המקום עצמו כמקום, המקום הוא אינסופי, מקום לא יכול להיות, לא יכול להיות מוגבל, כי מקום זה אינסוף. אתה יכול לדוגמה לומר, מה שנגיד המדענים אומרים שהמקום והזמן נוצרו במפץ הגדול, כן? אבל המדענים מדברים על המקום והזמן החומריים. אז קודם כל, הסברנו קודם שאין להם שום הוכחה שהמקום והזמן אכן נוצרו במפץ הגדול. זאת אומרת, התיאוריה של המפץ הגדול, עם כל הכבוד לזה שהרבה אנשים חושבים שהיא נכונה, זה עדיין לא אומר שהיא נכונה. אף אחד לא היה שם וראה את המפץ הגדול מתרחש. אתה מניח מההווה על העבר. אתה לוקח תופעות פיזיקליות בהווה, עושה עליהם חישובים, אז מכך אתה מסיק שלפני איקס שנים מתרחש מפץ גדול. אבל האם ראית במועניך את המפץ הגדול מתרחש? לא ראית אותו. מחמת שלא ראית את המפץ הגדול במועניך מתרחש, זה אומר שהוא לא מוכח. שלא באמת מוכח שהוא היה ככה. מה עם כל ההוכחות שיש מההווה על העבר? זה לא הוכחה. יכול להיות שאיפשהו באמצע התנאים השתנו. יכול להיות ש... ולא ניכנס עכשיו לזה, כן, כי זה לא עיקר השיחה, העניין של המפץ הגדול. בכל מקרה, גם לפי תיאוריית המפץ הגדול, שהמקום והזמן נוצרו, אף על פי כן מדובר על מקום וזמן חומריים, על מקום וזמן שבתוכם יש קיום לחומר. אך מי שטיפה מפעיל את קודקודו, מבין שהמקום כשעצמו לא יכול להיות מוגבל. כי מקום זה אין סוף, אתה לא יכול להגיע לאיזה נקודה. בוא נגיד, יש כאלה שאומרים שהמקום הוא כדור, שכל מרחב המקום הוא עשוי כמו כדור, אבל למה הם טיפשים? ובזה הם חושבים שהם אומרים שהמקום הוא סופי, אבל למה הם טיפשים? כי אם אתה אומר שכל מרחב המקום כולו עשוי כמו כדור, זה בעצם אומר שיש מחוץ לכדור ובתוך הכדור. אז במילה זה אומר שיש מרחב מקום גדול יותר, שבתוכו נמצא מרחב המקום שלנו. אותו דבר בדיוק גם לדבר הנושא של פרספקטיבת הזמן, גם מרחב הזמן, ציר הזמן. אם בן אדם יחשוב על נושא הזמן, לא יכול להיות סוף לזמן. כי כל נקודת זמן שתשים, אתה בעצם, נגיד שנאמר, הזמן הוא, הזמן עצמו הוא בין 3 טריליארד שנה, נגיד, אוקיי? 100 טריליארד שנה. למה זה טיפשות מי שחושב שהוא אומר בעצם שיש התחלה לזמן? כי ברגע שאמרת שהזמן יש לו התחלה, בעצם אמרת שיש לפני הזמן ואחרי הזמן. ברגע שאמרת שיש לפני ואחרי, בעצם יצרת ציר זמן רחב יותר, שבתוכו יש את ציר הזמן שלך. מה שבעצם אני בא לומר בשורה התחתונה, שהמקום כמרחב מקום, והזמן כמרחב זמן, הם אינסופיים. הם אינסופיים באופן מוחלט. וגם אם נאמר, שכדור הארץ שלנו לא כל הזמן היה קיים, שזה אי אפשר להוכיח לוגית,
ולא נתעמק בזה עכשיו. וגם אם נאמר שלא היה כדור הארץ כל הזמן, וגם אם נאמר שאפילו מרחב המקום והזמן שלנו נוצרו, נגיד במפץ גדול, נניח במפץ גדול נוצרו, כן? גם אם נאמר נגיד שיש איזה אלוהים אחד שברא את הזמן ואת המקום, עדיין בעצם לא אמרנו בזה שום דבר. למה? כי ברגע שאמרת שיש שינוי, ברגע שאמרת שלפני המפץ ואחרי המפץ, בעצם אמרת שיש לך זמן של לפני ואחרי, בעצם עשית זמן גדול יותר. יכול להיות שהזמן הזה עוד פעם הוא לא חומרי, יכול להיות שאין בו אפשרות לקיום חיים, יכול להיות שיש בו אפשרות לקיום של ישויות אחרות ביקום מקבילים, שזה נושאים אחרים בפני עצמם. בכל מקרה, בשורה התחתונה, מה שאני בא לומר, השאלה מי ברא את העולם היא שאלה לא נכונה. למה היא לא נכונה? כי היא בעצם יוצאת מנקודת הנחה. כי כאשר אנחנו מדברים בעצם מי ברא את העולם, השאלה היא לא מי ברא את כדור הארץ, השאלה היא מי ברא את מרחב המקום והזמן, איך נוצר המקום והזמן. אז הדתיים החוכמולוגים אומרים שזה אלוהים, והם לא מבינים שזה לא עונה שום דבר, והחוכמולוגים השניים המדענים אומרים שזה מהפץ הגדול, אבל הם לפחות מבינים שזה לא עונה, מבינים שזה לא באמת עונה. אבל בשורה התחתונה, השאלה מבראת עולם היא לא חוקית. למה? כי יש בתוכה אמונה. כי אתה בעצם אומר שהזמן והמקום לא כל הזמן היו קיימים. וזה בעצם השקר. כי המקום היה קיים כל הזמן. מי שרוצה לדעת את האמת, וכמובן יש בזה עוד פרספקטיבות עמוקות שלא ניכנס אליהם עכשיו, אבל מי שרוצה לדעת את האמת, או אחד מהרבדים של האמת, אז האמת היא שהמקום היה קיים כל הזמן, ושהזמן קיים בכל מקום. מה הכוונה? הכוונה היא שיש לנו מציאות אחת, שיש במקום אינסופי, המקום הזה קיים כל הזמן, כל הזמן פירושו ללא נקודת התחלה, ללא נקודת סוף, כמו שאלוהים כאילו קיים כל הזמן, גם העולם עצמו, זה לא נכון, נזרוק את אלוהים שנייה לצד, המקום עצמו, המקום האינסופי, קיים כל הזמן. ובתוך המקום והזמן הזה, מתרחשים שינויים. פעם אחת יש לנו כדור הארץ, פעם אחת אין לנו כדור הארץ, פעם אחת יש מפץ גדול, פעם אחת אין מפץ גדול, זה כבר שאלה אחרת. איך השינויים בתוך המקום והזמן הזה מתרחשים? זה שאלה אחרת. למה מתרחשים ככה? האם יש בהם סדר? האם הם כולם אקראיים? מה תכליתם? מה מטרתם? זה שאלה אחרת. אבל הפואנטה של מה שאני בעצם בא לומר עכשיו, שהמקום וכל מה שיש בו, כאילו המקום כמקום שמכיל את כל הדברים, הוא קיים כל הזמן ללא נקודת התחלה. ובתוכו מתרחשים השינויים. ולכן בעצם זה מייתר לנו לגמרי את סיפור האלוהים. כי כל השאלה מי ברא את העולם נובעת מתוך המחשבה של המקום והזמן לא תמיד היו קיימים, אז מי ברא אותם? לא, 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 לא. המקום והזמן תמיד היו קיימים, המקום הוא אינסופי, הזמן הוא אינסופי ואף אחד לא ברא אותם וכו' וכו'. אני אחדד יותר מזה. אם נאמר שאלוהים ברא את המקום והזמן, בעצם אנחנו אומרים שאלוהים גם הוא נמצא בתוך מקום וזמן. כי ברגע שאנחנו אומרים שאלוהים ברא את העולם, נגיד אלוהים ברא את הזמן, מה אמרנו? שיש לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם. שאצל אלוהים עצמו יש לפני שהוא ברא ואחרי שהוא ברא. מה זה אומר? אם אצל אלוהים עצמו יש לפני הבריאה ואחרי הבריאה, מה זה אומר? שהוא חי בתוך זמן. אם מבחינה אובייקטיבית אלוהים ברא את העולם, זאת אומרת שיש זמן גם אצל אלוהים. אם אנחנו אומרים שאלוהים ברא את העולם, זה בעצם אומר שיש לנו מקום גדול, שיש בתוכו את אלוהים, יש בתוכו את העולם, ואלוהים ברא את העולם בתוך המקום. אבל אז זה בעצם אומר שאלוהים הוא לא ברא את המקום והזמן. כי אם אנחנו אומרים שאלוהים בורא את העולם, את המקום שלנו נגיד, בתוך מקום גדול יותר, אז אומר האלוהים הזה אין לו שום משמעות, כי הוא עצמו נמצא בתוך פרספקטיבה של זמן ומקום וכו' וכו'. ובסיכומו של דבר, מי ברא את העולם? השאלה הזאת היא לא נכונה. למה? כי המקום היה קיים כל הזמן. ואני לא מדבר דווקא על המקום החומרי. המקום כמרחב מקום קיים כל הזמן כמרחב זמן. ובתוכו יש לך שינויים כאלה ואחרים. ושאלה כולם, המשך יום של הבנת המציאות באמת. תודה.